מאמרים תש"ן, מאמר כ"ט, אנחנו בהמשך. ובזה יש לפרש את התשובה, עמוד קס"ט טור א', ובזה יש לפרש את התשובה למה ששאלנו, חש בראשו, יעסוק בתורה וכו'. ולפי שהאמור זצ"ל אומר, יהיה הפירוש, חש בראשו, היינו חש בראש, מה יש בראש? מחשבות. חש שהמחשבות שלו אינם בסדר הנכון, או חש במאיו, מה הכוונה? הכל עבור הרצון לקבל שלו. מה זה חש במאיו? חש שהכל בשביל מאיו. מאיו הכוונה הרצון לקבל שלו. אז מה יעשה? יעסוק בתורה, שנאמר לכל בשרו מרפא. היינו שעל ידי התורה הוא זוכה לגדלות, מפני המאור שבא מחזירו למוטב. והוא זוכה להיות גדול, ואחר כך הוא זוכה למדרגה יותר גדולה, שעליה עוד לא היה לו כוח להתגבר. והוא צריך לבקש מהשם שייתן לו עזרה, שיהיה בידו כוח גם להתגבר עליה. נמצא שכל פעם יש לדבר מבית דברים הפוכים זה לזה. זה נקרא שהאדם הולך וגדל כל פעם, ומה שהוא גדל, בעצם הוא גדל ברצון שלו, אבל את הכוח לעבוד על הרצון הוא מקבל מלמעלה. אז על מה התפילה צריכה להיות אם כך? התפילה צריכה להיות שהוא ייתן לנו מסכים. המסכים הם הכוח להתגבר על התענוג. זאת אומרת, צריכים לחשוב על זה שיש לנו פה בית שאיפות מנוגדות. אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא להתגבר על מה שאנחנו רודפים אחריו. אז זה קשה מאוד. ואיך אני יכול לבקש משהו שאני רודף אחריו, שייתן לי להתגבר עליו? כמו שבן אדם לוקח מים, רב עם החבר שלו לשתות המים, אומר, יוזור, תעזור לי שלא יהיה לי מים. אתה רבת עם החבר שלך שיהיה לך מים. אתה אומר לי עכשיו תעזור לי להתגבר שלא יהיה לך מים. אל תריב על זה שיהיה לך מים. תוותר עליהם. אחר כך תבוא תבקש ממני שיהיה לך כוח של מסך לקבל את המים האלה בעל מנת להשפיע. אבל לא ייתכן שאתה רדוף אחרי האור, רדוף אחרי ההנאה כל היום, ואתה מבקש מסכים מהבורא. כי הבורא נותן לך את הכוח. והוא נותן לך את המסכים. זה כמו שבן אדם רוצה, להבדיל כמובן, לעשות דיאטה. כל היום רודף אחרי אוכל, ומתפלל להשם, תעשה שיהיה לי כוח להתגבר על האוכל. לא ככה. קודם אתה תוותר על האוכל. זה לא דיאטה עדיין. זה דיאטה מצד הגוף, מצד הכפייה. המסך בא מצד הכוח של הראש לבנות צורת רצון אחרת. וזה צריך לבקש מהבורא. אבל זה בתנאי שאתה מראה שאתה, מה שאתה יכול לעשות, אתה כן עושה. בכפייה אתה יכול לעשות. רק אם אתה לא רוצה לעשות בכפייה, אין מה לבקש. יש כאלה עושים בכפייה, ולא מבקשים להתגבר על הרצון הפנימי. הם מבקשים רק מתי ייגמר כבר הדיאטה שאני אוכל עוד פעם לאכול. אמרו לי שבוע, אז שבוע. אמרו לי שעתיים, עוד שעתיים אפשר לאכול. כל השעתיים האלה הוא מחכה לזמן שהוא יוכל. במקום שכל השעתיים האלה יהיה זמן של עבודה, איך אני יכול לשנות את זה שאני ארצה לאכול עכשיו. וזו צורה שונה של מחשבה.
כשאני עובד על כך שאני אוותר על התענוג מצידי, אז יש מקום שאני אבקש מהבורא מסכים. אבל לא יכול להיות שאני עושה צחוק מעצמי, רדוף אחרי האור ומבקש מסכים. על מה? ואז אני גם בוכה, אני לא מצליח. ויש תמיד להבחין בכל מדרגה שני צדדים. א', שהתכלתון עלה לגדלות. שנקרא עלייה בדרגה, שקיבל הרגשה להחשיב מהי התקרבות להשם. שהבין מעתה שמה שיש לדאוג לו זה רק כמה אני אהיה קרוב להשם, ולא מה אני אקבל. כי הרצון שלי, העצמי, אינו עולה בשם. זאת אומרת, האני הזה שאומר, תן לי, זה כבר לא אני. אין לו שם, הכוונה, אין בו רצון, אין בו ישות. כלומר, בשביל עצמו, אין הוא צריך לכלום. הוא יכול לוותר הן על גשמיות והן על רוחניות. כי מה שנוגע לתועלת עצמו, הוא מוותר. וכל השאיפה שלו היא רק לעשות נחת רוח לנותן המתנה. כמה הוא ירצה לעשות נחת רוח לנותן המתנה, כפי מה שמרגיש שנותן המתנה הוא זה שנותן לו את האור. וזה נקרא שהתורה נותנת חיים לכל. אז זה נקרא שהתורה נותנת חיים לכל. גדולה תורה שנותנת חיים לעושיה. ולכל בשרו מרפא. זה צד א'. מה הצד א'? שקיבל חשיבות. קיבל הרגשה שצריך להחשיב את ההתקרבות להשם. ב', כל הגדול מחברו, יצרו גדול ממנו. היינו לאחר כך, הוא מקבל תענוג יותר גדול, כלומר בזמן שעוד לא זכה לכלים דהשפעה, נמצא שעדיין דבוק בתענוגים גשמיים. אז כל פעם הוא מקבל טעם יותר גדול בדברים גשמיים. מדוע? מפני שהוא צריך להתגבר על הרצון לקבל לעצמו, שלא מראים לאדם את טעם גודל התענוג שיש בגשמיות. מסיבת שלא יוכל להתגבר, אלא שיש שיעור מסוים שכל אחד מרגיש את התענוגים הגשמיים. מה שאין כן כשאדם מתחיל ללכת בדרך להגיע לעשות הכל, להשפיע ולא לתועלת עצמו, אז נותנים לו מלמעלה יותר טעם של מתיקות באהבה עצמית. נמצא בזמן שהתחיל להיכנס בגדלות העבודה, היינו שהוא רוצה להיות בין העובדים ועל מנת להשפיע, אז כל פעם מוסיפים לו יותר טעם באהבה עצמית. במילא הוא רואה כל פעם שיש לו יותר רע. אז מה זה, נהיה לו יותר רע? לא. יש לו אותו רע שהיה לו קודם. רק עכשיו הוא חש בו יותר. פותחים לו את חוש הטעם. פתאום האהבה העצמית, העצמי שלו, יותר טעים לו. יש לו יותר תענוג בעני שלו. אז יותר קשה לו להתגבר. איך יש לו טעם יותר בעני שלו? למה יש לבן אדם יותר טעם בעני שלו?
מחשיב את עצמו יותר. פעם היה סתם פועל פשוט, עכשיו הוא כבר למד תורה, יש לו טעם חשוב בעצמו. אחר כך לומד קבלה, בכלל מרגיש את עצמו בעננים. אני כל כך בן אדם חשוב, צריך לקבל כבוד, יש לו טעם גדול בחיים. ועל זה צריך להתגבר. אז לפי מה גדל הטעם בחיים? לפי כמה שאני מחשיב את עצמי. לפי כמה אני יכול להתגבר על זה, לפי כמה שיש בי את הכוח להשפיל את עצמי. עכשיו צריך להחזיק את בית ההפכים. אני לא יכול רק שיהיה לי את הכוח להשפיל את עצמי ולהגיד, אני כמו נמלה. לא, אני חייב להרגיש שיש בי חשיבות גדולה מאוד, אז יגיע אור גדול מאוד, ואז להשפיל את עצמי. אם לא, אין לי את ההחזקה של בית הרצונות. ואז כאשר אני רואה שאני גדול מאוד, אבל לא בשביל עצמי, זה נקרא השפלה עצמי. אז מה הכוח להגיד, אני גדול, אבל לא בשביל עצמי? אני אומר שוב, האדם צריך להחזיק בהחשבה עצמית גדולה, מצד אחד, ומצד שני, כשבא האור על ההחשבה העצמית הזאת להגיד, אני מחשיב את עצמי, אבל לא בשבילי. ואז הוא במדרגה גבוהה. כי אם הוא לא מחשיב את עצמו, אז מה זה משנה שהוא לא יעשה את העבודה? אם למשל בן אדם אומר, אני בעצם לא חשוב כל כך למציאות. אם אני אעשה או לא יעשה, זה לא יעזור לכלל. עד כמה אדם צריך להחשיב את עצמו? עד כדי כך שכל העולם תלוי בו. כמו שכתוב בקידושין דף מ'. איך הוא צריך לראות את העולם? חציו חייב וחציו זכאי. עשה מצווה אחת, יכריע עצמו ואת העולם כולו לקו זכות. עשה עבירה אחת, יכריע עצמו ואת כל העולם כולו לקו חובה. זאת אומרת, הכל מונח עליו. תראו כמה בן אדם צריך להחשיב את עצמו. לעולם יראה את אדם עצמו. לעולם, כל מצב. תמיד. זה החשבה עצמית גדולה מאוד. מצד שני, לא בשביל עצמך. כי אז ישר, כשיש כזאת החשבה עצמית, אתה אומר, מה, הכל תלוי בי? טוב, אני אתחיל לשחק בעולם. עכשיו הכל תלוי בי, נבוא לקדוש ברוך הוא, תשמע, קדוש ברוך הוא. הרי הכל תלוי בי, ואתה רוצה שיהיה טוב, נכון? אז תן לי א', ב', ג', ד', ה', ו'. כי הכל תלוי בי. לכן צריך לזכור שיש את בית הדברים. מצד אחד אתה צודק, הכל תלוי בך. מצד שני אתה צריך להבין שזה שאתה מעורר את הרצון לקבל לעצמך, דהיינו את ההחשבה העצמית, ככל שהחשבה העצמית יותר גדולה, כך אתה צריך מסך יותר גדול. למה? כי המסך נותן לך את הכוח להשפיל את עצמך. מה זה להשפיל? לוותר על החשיבות העצמית? לא. אלא לוותר על כך שהחשיבות העצמית, שהתפקיד הגדול שלך יהיה בשביל עצמך. זה השפלה. השאלה, הרבה פעמים אנחנו רואים שאנשים שיש להם חשיבות עצמית גדולה, זו חשיבות עצמית מדומיינת. זאת אומרת, השאלה אם אין הבדל בין, נגיד, צדיק שמחשיב את עצמו שכל העולם תלוי בו, לבין סתם איזה ארכי-פרחי שמחשיב את עצמו שכל העולם תלוי בו. לא, זה לא משנה. כי הוא לא תלוי לא בצדיק ולא בארכי-פרחי. מה זה משנה? זה יש לו רצון מדומיין נגיד, וזה יש לו רצון מדומיין גם כן נגיד. מה זה משנה? מה זה? במי תלוי? רק בקדוש ברוך הוא תלוי העולם. מראש אני צריך לדעת שההחשבה העצמית שנותנים לי, המקום הפרטי שנותנים לי, ניתן לי מלמעלה, הוא לא שלי. הוא מושל ממני מהבורא. ברגע אחד הוא יכול לקחת ממני את כל היתרונות שיש לי. את כל מה שנגיד בן אדם בעל שכל גדול מאוד. ברגע אחד ייכנס לו יתוש למוח, הוא לא יוכל רגע אחד לחשוב. ברגע אחד עושים צרה לבן אדם, כל המוח שלו נתון למקום אחר. רגע בהפו חיים ברצונו. בא ערב ילין בכי,
ולבוקר הנה. אנחנו יכולים לשלוט על זה? זה משנה אם זה צדיק גדול או צדיק קטן? ראית מה היה עם איוב? היה חסיד אומות העולם, אבל ראית מה היה איתו. לכן אנחנו צריכים לזכור שזה לא כל כך משנה, הרי מה שנותנים לנו זה רק מקום לאימון. כמה שאתה מחשיב את עצמך, שם אתה צריך לעשות את העבודה. אם אתה תעשה את העבודה, אתה תרצה להתקדם ביכולת שלך להשפיע ולתרום לסביבה. ככל שאתה תורם יותר לסביבה, יש לך החשבה עצמית יותר גדולה. ככל שיש לך החשבה עצמית יותר גדולה, שאתה תורם ונותן ועושה ופועל, ככה אתה מרגיש שמגיע לך. ואז אם אתה מרגיש שמגיע לך, שם אתה צריך לעשות את העבודה.